רונית אוצ'קובסקי, כן. מה העניינים? מה נשמע? על מה נדבר היום? החרדות? חרדות? כן. יש לך חרדה ממיקרופון? הייתה. נכון? נכון. מה שהתחלת פודקאסט תשתחרר לך. השתחרר, בזכותך. בזכותי? כן. אז אולי אני איזה פורמולה טבעית מסוג אחר. תראי לפורמולת יובי, שאת יובי. רוקחת את הדבר הזה. כן. אבל בוא נדבר בעצם על החרדה הזאת. מה היה לך, מה הפחיד אותך במיקרופון בעצם, במצלמות, בכל הדברים האלו? לא יודעת להגיד מפחיד, אבל יותר מביך וגורם לתחושת אי נוחות כזאת, ולא מדברת באופן טבעי, ומרגישה מאולצת כזה. אז פודקאסט הוא סוג של שחרור גם מחרדה. לגמרי. אולי את יכולה להכניס את זה לדרך הטיפולית שלך. מי שמגיע אלייך מקבל גם... תוכנית פודקאסט. גם תוכנית פודקאסט. כן. קחי את זה, רעיון, טיפ. כשמגיעים אלייך לקליניקה אנשים שסובלים מחרדות, איך את מתחילה את הטיפול, ואיך את מזהה את הצורך הספציפי בכל אדם ואדם? אז חרדה היא בעצם, כאילו, זה כמו שאר הטיפולים, כאילו, אני יושבת עם הבן אדם שמולי, הוא משתף אותי בקושי שלו, במה שעולה, ואנחנו עושים שאלון, שעוברים על כל המערכות, ותוך כדי תשאול עולים המון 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 דברים, שלפעמים נראים לא רלוונטיים למטופל, אבל עבורם יהיו ממש משמעותיים. בדיקות דם כמובן, לפעמים הרבה חסרים, אגב, שבהשלמה קטנה, פותרים את הבעיה, הרבה חסרים מובילים לחרדות, אם זה ויטמיני B, D, הפרה של מערכת העיכול, ואז אני בעצם מחליטה איזה פורמולה מתאימה לבן אדם שנמצא מולי. כלומר, שבן אדם מגיע אלייך, בשונה למשל מהרפואה, אנחנו קוראים לזה של הפסיכיאטריה, בסדר? כן. בן אדם בא לפסיכיאטר, אומר אני סובל XYZ, קבל כדור. אומר לו אוקיי, זה מטפל, נותן כדור, וצא לדרכך. לגמרי. וזה עוזר זבנג וגמרנו מה שנקרא. בדיוק, זה לא מטפל בבעיה, כאילו, ולכדורים יש המון תופעות לוואי שהן לפעמים יותר קשות מהחרדה עצמה, ואז הבן אדם, התופעות לוואי מזינות את החרדה בעצם, ואז המטופל לא יודע ממה יש לו חרדה, אם זה מהכדור, שבאמת יש לו חרדה, או שזה התופעות לוואי, וזה לופ כזה. אז את אומרת שבניגוד לטיפול פסיכיאטרי, סליחה, שחלקים, שלפעמים גם צריך טיפול פסיכיאטרי, אין ספק. בסדר. אבל שאת נותנת פתרון שמטפל בשורש הבעיה, לגמרי. ולטווח ארוך יותר. לטווח ארוך מחליף כדור לחלוטין, ללא שום תופעות לוואי. הטיפול אצלך גם גורם לאדם שמגיע, לשבור איזשהו מחסום פסיכולוגי. כן, כי אתה יודע, ללכת לפסיכיאטר היום, זה לא משהו שאנשים רוצים כאילו לדבר עליו גלויות. אני אגיד לך מה, גם שאנשים פונים אליי לטיפול, אז הם ככה מתלחששים, הם מדברים בשקט, ורגע, אני בעבודה, אני אצא רגע, יש פה איזשהו מרכיב של בושה. וללכת לפסיכיאטר, אף אחד לא רוצה שיהיה לו רשום ברזומה שהולך לטיפול פסיכיאטר, אני אומרת את האמת. בוא נפריד רגע בין שני הדברים. היום הבן אדם שרוצה ללכת לפסיכיאטר ומרגיש שהוא זקוק פסיכיאטר, יש לו איזשהו, מה שאת אומרת, מחסום בושה חברתית, כן. איזה מחסום פסיכולוגי, כן. להגיד אני הולך לפסיכיאטר. חד משמעי. למה? כי זה, אם אתה שואל אותי, אני חושבת שזה מתייג אותך. אני לא חושבת ככה, כן? אבל אנשים בטוחים שזה מתייג אותם כמטופלים פסיכיאטרים, כחולי נפש. מי שהולך לפסיכיאטר וזקוק לטיפול פסיכיאטרי, אנחנו מהפודקאסט הזה אומרים שזה בסדר ובעיה בנפש, ברור. צריכה לעבור טיפול. צריך לטפל, השאלה איך. אבל אנחנו נותנים פה את האלטרנטיבה הטיפולית. כן, אני בעד טיפול רגשי, להבדיל מפסיכיאטר, שזה לא טיפול רגשי. פסיכיאטר הרי הוא באמת יודע רק לתת כדור, ושם זה נגמר, הוא לא יושב עם המטופל, ועכשיו נגיד כמו פסיכולוג, או איזה טיפול רגשי, משהו שאני ממש בעד, אבל פסיכיאטר זה משהו אחר. את אמרת תיוג, למה אנשים מפחדים מתיוג? כי מישהו שהולך לפסיכיאטר, הוא מתויג, כי מה, אתה חולה נפש? מה? כאילו, אתה פסיכיאטר מטפל כביכול בחולה נפש. ומי שמגיע אלייך עם חרדה כזו או אחרת, ותכף ניגע גם בסוגי חרדות, אז קודם כל השלב הראשון, את אומרת שזה זיהוי, זיהוי. אם מדובר על חרדה כללית, אם זה חרדה ספציפית, תוך כדי התשאול עולים הרבה דברים שהם מאוד מאוד רלוונטיים. והטיפול הוא לא זבנג וגמרנו, לא. אלא לטווח ארוך.
כן, יש לי פורמולה שאני נותנת לחלק מהמטופלים שלי, שהיא ממש להתקף חרדה, שכרגע אמרו לי, וואי רונית, אין, יש לי חרדה קיומית, אני בחוסר תפקוד מוחלט. אז כן, יש פורמולה שהיא ממש SOS, אני קוראת לה, שהיא עוזרת באמת ממש 10 דקות, וכל התחושות הפיזיות ממש נרגעות. לשחרר את הבן אדם. כן, אבל זה לא הפתרון, הפתרון הוא לטווח הרחוק. ואז איך זה מתחיל הטיפול של טווח רחוק? זיהית את הבעיה? אז אני מרכיבה את הפורמולה, צריך לשתות אותה פעמיים ביום, אני גם אוהבת לשלב טיפולי מגע, עיסוי ארומתרפי של כל אזור הראש והצוואר, ועם שמנים אתרים שהם ספציפיים גם לטיפול בחרדות. בוא נפתח סוגריים, לא מסאז'. לא באים מסאז', למסאז' וזהו, החרדה זה עברה. ממש עיסוי למערכת העצבים. ואת משלבת את זה בסדרה של טיפולים? תלוי צורך, כן. יש כאלה שיגיעו כל שבוע, יש כאלה שיגיעו פעם בחודש, זה הכל תלוי בן אדם, תלוי חרדה, תלוי צורך. ואיך זה מעט לאט בתוך התהליך משחרר לאנשים את אז קודם כל הצמחים אחרי בערך כשבוע מתחילים לעשות עבודה, הבן אדם גם עושה עם עצמו איזשהו תהליך, אני גם נותנת כל מיני תרגילי נשימות, וכל מיני ככה טיפים, אני קוראת לזה לשינוי מחשבה בעצם, זה תהליך, אבל אחרי ששבוע נגיד שהצמחים מתחילים לתת את העבודה, אז הבן אדם מרגיש אצלו שמשהו ישתחרר, אז הוא באוטומט כאילו כבר עושה אלו פעולות כדי, אתה יודע, להשתחרר מהחרדה. שאת אומרת, לשחרר איזשהו מחסום פסיכולוגי שיש מהמילה פסיכיאטר, טיפול, אז בעצם הטיפול הצמחי בחרדות, גם משחרר את הבן אדם מהתיוג והתפיסה שלו כלפי עצמו. ברור, לגמרי. וזה בא בדברים אחרים, איך שאני קולט. בעצם, הוא לא לוקח כדור, הוא לוקח פורמולה. נכון, לוקח ואיך הפורמולה הזאת מגיעה? קודם כל זה יכול להגיע גם בתור קפסולה. זה הכל תלוי בבן אדם, אם בן אדם נגיד עכשיו נורא רגיש לריחות בטעמים, כי הפורמולה היא במיצוי של אלכוהול, יש לצמחים יש טעם דומיננטי, אז אפשר לקפסל, זה יכול להגיע בקפסולות, זה הכל תלוי בן אדם. מה זאת אומרת קפסולה? זה הצמחים מגיעים בתוך קפסולה, ממש כדור כאילו. אפשר גם, ואיך לוקחים אותה? בליעה, כדור. אפשר גם לשים את זה בתוך... אני יכולה גם לתת חליטות. בדיוק. לא, זה חליטות, אני מאוד אוהבת לתמוך עם חליטות בחרדות, אתה שותה לך את הכוס תה שלך, הטעימה אגב, ככה 2-3 ביום, זה ממש עוזר. אני אגיד לך לאיפה אני הולך, אני גבר, 45, רואים עליי שאני חברותי ואני שמח והכל כיף, ואני צריך לעבוד עם אנשים, ואני צריך לעמוד לפעמים בסיטואציות מסוימות מול קהל, לעמוד על במה, לדבר, לא אל הקהל השבוי שלי, מול 100, 200, 300 איש. אני לא נותן את עצמי כדוגמה, כי בזה אני לא חרד, אבל יש לי חרדות כאלו ואחרות, אבל אני מכיר הרבה אנשים מהתחום שלי, שפתאום לעמוד, ושאני אומר להם, אוקיי, לך, יש לך מופע, אתה שחקן, לך תעמוד מול הקהל ותציג את המופע שלך. הוא אומר לי, אני יכול, את הטקסט שלי אני יודע, אבל עכשיו אתה שולח אותי לעמוד ולדבר מול הקהל על ההצגה שלי. גם אני לא מסוגל. אני לא מסוגל. גם אני לא. איך אני עושה את זה? ופתאום אתה מגלה, לא אצל אותם דפוסים שאתה אומר, טוב, זה יש לו חרדה, שמפחד מקהל, וזה ביישן, פתאום אתה מגלה אנשים, שאתה ביום יום לא רואה עליהם את החרדה, שמפחדים לעמוד מול קהל, לא מפחדים מטיסות, מפחדים לעלות במעלית. כן, כן. אז אני אומר שבעצם, ואז הם לא רוצים ללכת לפסיכיאטר, והם חיים עם זה. ואת אומרת להם, בואו אליי. הם חיים בסבל, זה, אתה יודע, לחיות עם חרדה, זה התשה, זה מלחמת התשה יומיומית, יש לך אוטוסטרדה של מחשבות במוח, אתה כל היום, כאילו, אתה לא מצליח לקחת את האוויר, אתה חסר מנוחה, אתה כל היום בפול גז, וזה מגיע למצב שאנשים באמת נהיים חולים, אבל... ואז הם מפחדים ללכת לפסיכיאטר? חלק כן. הם חושבים שלא צריך ללכת לטיפול? לא שהם לא חושבים שלא צריך ללכת לטיפול, הם לא רוצים לקחת כדורים פסיכיאטריים, הם לא רוצים להיות תלויים במשהו שהוא ממכר, להיות מתויגים, שוב אני אגיד את זה. תשמע, אתה שומע שמישהו הולך לפסיכיאטר, מה המחשבה הראשונה שהולך לך בראש? באמת, אני שואלת. ברור, אני מבין את העניין, אבל אני אגיד לך לאיפה אני לוקח אותך. אתה הולך עם חברה או חבר, אתם מגיעים לבניין של 10 קומות, החבר גר בקומה 12, לא אני אעלה ברגל. הוא לא יודע שהוא מפחד מהמעלית, הוא אומר אני מפחד ממעליות, את פונה לכל אותם אנשים שמפחדים מהדברים היומיומיים בחיים. כן, ושחשים בושה, בדיוק אתה אומר סתם עכשיו זוג יוצא לדייט נגיד, הוא סגר איזה מסעדה מטורפת, קומה 15, מה הוא עושה עכשיו? כאילו מה יגיד לה, יש לי פחד ממעליות? עכשיו מה יגיד לה, למה אני עולה ברגל כאילו?
זה בדיוק זה. הטיפול שלך בחרדות בעצם פונה לקהל יעד ואומר להם, אתם לא חייבים להיות בסוג של דיכאון או דכדוך, ולא או בבושה. סופנים, ואתם לא צריכים להתבייש בחרדת היום-יום, ויש טיפול שלא יתייג אתכם ברמה הנפשית, או יעשה לכם איזושהי מבוכה. כלום. בואו אליי, אני אטפל בכם. לגמרי. ואז מגיעים אלייך, ואת עושה את האבחון. כן, ואז אני מחליטה, זה טיפול מתאים בעצם. אני אומר כגבר שמפחד לעלות במעלית לקומה 15 בדייט, ואני לא רוצה ללכת לפסיכיאטרי, אני בא אלייך, שיחה נעימה, את מלווה אותי, ואת נותנת לי איזה חליטה שאני שותה תה בבוקר כל יום. גם חליטה, נגיד סתם מקרים, מבחינת הארומתרפיה, יש משהו שנקרא מלחי הערכה. אני מאוד אוהבת לעבוד עם מלחי הערכה בחרדה, בעצם חוש הריח זה... בהערכה זה, איך אני אגיד את זה, אין איזשהו סינון, ממש כאילו הריח, המולקולות של השמן, מגיעות ישר למערכת הלימבית, שמאותתות למוח שהכל בסדר, במיידי, אבל כאילו ממש, ואז אז גם אם הוא לא רוצה זה, אז הוא פותח את הבקבוקון, מריח רגע, תאפס על עצמו, ונכנס למעלית ועולה, והכל בסדר. באותו שנייה שהוא עושה. כן. אבל את גם עוזרת לו לטפל בפחד הזה, בחרדה. לגמרי, להתמודד עם החרדה, עם הפחד, ללונגרן. לגמרי. מעניין אותי דווקא שמדברים על חרדה, בואו נשים רגע בצד את הטיפול, ממה זה פתאום נובע? אני הייתי לא מזמן בטיסה בחול, עם קבוצה גדולה, לא ננקוב בשמות, כי נראה את זה אולי הוא יכעס עליי, ודווקא מתוך הקבוצה הגדולה, בחור שנראה כזה אכבר גבר, כן. כמו איתן פה שנמצא מצלם אותנו מאחורי הקלעים. אנחנו יושבים, מדברים, פתאום לפני הנחיתה, והמרגרינה תופסת לי את היד, בוכה, היסטריה והכל, הוא לוחש לי באוזן, יש לי פחד מטיסות, ותסתיר אותי שלא יראו אותי. רמתי, החזקתי את היד, ריקחתי, נתתי לו, ואני אומר... אני מזדהה איתו. נכון? כן, טיסה זה אחד הפחדים שלי, החרדות שלי. אגב, אני מתמודדת עם זה, אני טסה, אבל התחושות האלה שהוא חש, אגב, באותו רגע, זה חרדה קיומית. הוא בטוח כאילו אין, הוא בטוח שהוא עומד למות, שיהיה לך ברור, כאילו, שיהיה אכבר גבר, 2 מטר, מר עולם, זה לא משנה, זה המיינד, הרי מה זה חרדה? זה רגש, בסופו של דבר, זה נורא מפחיד, כאילו, כי אתה אומר, נגיד לעצמך, אני עכשיו יודע שיש לי איזה ציסטה, איזה משהו, אני הולך לרופא, אני עושה ניתוח, חתכנו, נגמר. אבל החרדה זה רגש, כאילו, וזה משהו שאתה צריך לשלוט בו, וזה כל כך קשה, כי אתה גם מאבד שליטה כשאתה בחרדה, ואתה ממש הולך לאיבוד, כאילו. ואת אומרת לאותו בחור, לא נציין את שמו, בוא אליי. בוא אליי לגמרי, בוא אליי. ואז הוא בא אליי. ואנחנו יושבים, ואנחנו מפרקים את זה. איך אני? אז מה, איך אתה? כשיש נחיתה, אני גמור. אני לא רוצה ללכת לפסיכיאטר, רונית. אין בעיה. לא רוצה שיתייגו אותי. לא רוצה ללכת אחר כך לרעיון עבודה, ויהיה רשום שיש לי איזה כדור או משהו. כן, אתה יודע, אגב, הרבה מקומות עבודה מבקשים כאילו לראות, כן, לגמרי. אותם לא מעניין אם זה חרדת טיסה או חרדת... הם רואים פסיכיאטר, הם רואים קיבל טיפול תרופתי, זהו, כאילו, לגמרי. תעזרי לי, יש לי טיסה עוד חודש, מה אני עושה? עכשיו תפרקי אותי. אז סבבה. אז מה? מה, אז עכשיו אנחנו... כן? כן? כן. תדמי אותי לאותו בחור שיש לו עכשיו מציאה. החרדה יושבת על משהו. כל אחד יש לו טריגר אחר. עכשיו, זה... הרי בסופו של דבר, סתם דוגמה, חרדה טיסה, זה הפחד מלאבד שליטה, אין לך יציבות, אתה לא נוגע בקרקע, אתה תלוי באוויר, מישהו אחר מטיס את המטוס, זה לא אתה. הרי בתכל'ס שאתה נוסע באוטו, יש במפרים, יש זה, גם שאתה נוסע ברכבת, זה לא יפחיד אותך, נכון? עכשיו שאתה עולה על במפר, או הרכבת עולה על הפסים וזה, כי יש לך תחושה של שליטה, אבל אין לך שליטה על שום דבר. ובמטוס זה אותו דבר, כאילו, הכיסא האוויר נקרא לזה, או לא משנה מה, זה במפרים בדרך, אבל זה חרדה קיומית, כי אתה יודע במיינד שאתה באוויר, מישהו אחר מטיס את המטוס הזה, איך זה טס בכלל, איך זה מחזיק את זה, כאילו... גם במעלית לצורך העניין, זה החרדה, לא? מעלית זה יותר מקומות סגורים. שוב, אם אתה שואל אותי, אני לא, אתה יודע, אני לא איזה פסיכולוגית או לא פסיכיאטר, אבל זה המקום הסגור, כן, והחוסר שליטה. החרדה יושבת בדרך כלל על חוסר שליטה. כל אחד זה נוגע בו במקום אחר. במקום שהייתי בבית. כבר לא עובד, אני יכול לספר את זה. וכל פעם שהייתי מגיע בבוקר לעבודה, הכל היה פתוח. הדלתות
של הארונות חשמל היו פתוחים. אוקיי. הדלת של המיקרוגל הייתה פתוחה, הייתי מגיע בבוקר לעבודה, ומגיע לפניי. כל הדלתות פתוחות? הייתי מגיע למטבחון, המיקרוגל פתוח, הדלת של הארון חשמל פתוחה, היציאת חירום פתוחה והכל, ואני תשדרתי את זה, עד שיום אחד אמרתי לו, מה הסרט? מה קורה? יש איזה אמונה תפלה שאני צריך לדעת עליה, יש עכברים ב... הוא אומר לי, אני מפחד ממקומות סגורים. וזה נותן תחושת ביטחון. ושאני מגיע למקום, קודם כל המקום הזה הוא ביטחון עבורי, כי זה המקום העבודה שלי. אבל כשאני פותח את כל הדלתות, אז אני כאילו פתוח לעולם במקום הזה, אני לא מרגיש שאני... לא סוגר עליו. לא סוגר עליי העולם. שנים ידעתי וזרמתי, הייתי בא והייתי סוגר אחר כך את העולם עליו אחרי שהוא פתח. זה גם דבר שצריך לבוא ולטפל בו. לגמרי. לא צריך לפתוח את הדלת של המיקרוגל. לא. זה יכול להיות גם קשור לאיזשהו OCD, לא משנה, או איזשהו קשר. נסו לאחת כזאת, זה בסדר, אני מבין תמונה. כן. כן. איפה זה בא לידי ביטוי במלחמה? בן אדם שיש חרדות וצריך לרדת למקלט, או בשעת חירום? אז או שבן אדם יקפא במקום, או שבן אדם יהיה לו זהיר וירוץ מהר מדי, ובדרך למקלט או לזה הוא ייפצע ויחבל, והמלחמה באמת הראתה לי שגם אנשים שחשבת מה זה שחשבת? אנשים שמעולם לא היו להם חרדות, או בכל אופן לא דיברו אותם, או שלא חשבו בעצמם, ופתאום במלחמה אנשים התחילו להרגיש תחושות, ובהתחלה הם גם לא היו בטוחים שזה חרדה. לא ידעו לתווך אותם. כן, פתאום עצבנות מטורפת, שינוי במצבי רוח, חוסר שקט לדברים, אפילו לפעמים דכדוך כזה, ואנשים לא מבינים את זה בכלל. ובמלחמה ראיתי את זה ממש ממש טוב. כלומר שאנשים, שאנחנו מדברים על המלחמה, או לצורך העניין על מצבי חירום, או מגפה עולמית, לא רק האדם שיודע שהוא כבר בא מהבית עם איזשהו תיק, ועכשיו התיק הזה מתפרץ, אומרים, טוב, הוא תמיד היה חרדתי, כן, היה פחדן, נכון. פתאום גם אנשים נורמטיביים מן השורה. כן, כן. הפחד הפנימי שלהם פתאום צף ועולה. והם לא רוצים ללכת לפסיכיאטר או פסיכולוג, הם גם לא רוצים להודות שיש להם את החרדה, או מתביישים בה. נכון, נכון, ממש ככה, אנשים כאילו, אתה יודע, יש לי איזה מישהי, שהיא גם חברה, וגם ככה עשיתי איתה איזשהו טיפול בעבר, והיא ממש מתביישת לדבר על זה. אבל מה מביך בזה? אני מדברת על זה, היו לי חרדות מטורפות, כאילו מטורפות, ורק דיברתי את זה, ורק חיפשתי שמישהו ישמע את זה, ולא התביישתי, אבל אני באמת בודדה, כאילו, אני אחד מיני, כאילו באמת, אנשים לא מדברים על זה, ואני באמת מתקשה להבין למה. זה לא בושה, אני לא יודעת איך אפשר לחיות היום במדינה שלנו, בלי שתסבול מאיזושהי חרדה, גם אם אתה לא מודע לה, כאילו, באמת. אני רוצה שהמסר שיצא מהשיחה שאנחנו מקיימים פה, שחרדה זה לא בושה, והבושה היא לא לדבר על החרדה. הבושה היא לא לטפל, כאילו, באמת, לא לדבר, כן. ואת מציעה אלטרנטיבה טיפולית שמתגברת גם על התיוג של החברה, וגם על התיוג של אדם כלפי עצמו. כן, כי אם מישהו עכשיו בא אליי לטיפול, אז הוא אומר, אני הולך לרונית, היא הרבליסטית, היא מטפלת ברפואה משלימה, אתה יודע, אוקיי, הרבה אנשים הולכים לטיפול ברפואה משלימה, לא משנה לאלו בעיות, אם זה בעיות רגשיות, אם זה בעיות פיזיות, כן? לגמרי. אנחנו יכולים גם לדבר על גברים ונשים בהקשר הזה, כי גבר מבחינתו... יותר קשה לו. יותר קשה לו ללכת לפסיכיאטר, או להגיד קיבלתי כדורים. או לטיפול, כן? אגב, גם לפסיכולוגים, או לטיפול... דברים זה אגו. כן, מונעים מאגו. אבל קשה לו ללכת בגלל התרופה שמציעים לו, לצורך העניין. כן, מה, אני לוקח עכשיו כדור פסיכיאטרי, כאילו כל יום אני צריך לשתות כדור פסיכיאטרי, מה, אני דפוק, מה, אני זה? או זה שאני לוקח ליטה, או קפסולה, או משהו כזה. כן, זה מקליל לגמרי. את הסיטואציה. כן, כי אתה שותה תה, או שאתה שם איזה תערובת של שמנים במבער, שזה גם חלק מטיפול, וזה, אתה יודע, זה גם השמנים עושים לך אווירה בבית, וריח טוב וסבבה, זה לא נותן לך תחושה של וואי, אני עכשיו מקבל טיפול פסיכיאטרי, אנשים קל לדבר עם אישה. כן, חד משמעי, כן. נכון. כי אישה יכולה יותר להזדהות. כשאת אומרת רישום, זה דבר דווקא שאני כן הייתי שם עליו את הנקודה בשיחה הזאת. כשבן אדם הולך, אפילו לוקח תרופה פסיכיאטרית, חרדה נגד מקומות סגורים, כי היה מלחמה ונתנו לו, בעצם הרישום הזה... מופיע בתיק הרפואי? לזה אתה מתכוון? ולכן אנשים גם בחלק מהמקרים
חוששים ללכת ולטפל בחרדות. נכון, כי יכול להיות שאנשים בעתיד ירצו להתקבל לאלו מקומות עבודה, ויש גופים מסוימים שדורשים לראות תיק רפואי, ואם יש איזשהו סעיף פסיכיאטרי נקרא לזה, אז זה יכול לפגוע לאנשים אז החברה כן שופטת. ברור, החברה תמיד שופטת. לא כולם, כן? אבל זה גם חלק מהמחסום של אנשים, בדיוק. כי הסתכלו מה הוא משוגע, מה הולך לפסיכיאטר, מה הוא לוקח כדור, מה הוא חולה נפש, זה בדיוק זה. הם לא יודעים שזה בגלל שהוא מפחד לעלות. בדיוק, הוא בסך הכל מפחד מהמעלית, או שקשה לו במקומות סגורים, או שקשה לו לעמוד לדבר מול קהל, כאילו זה בדיוק זה. הליווי שלך, זה משהו שאני רוצה כן לדבר עליו בעצם. כי כמו שאומרים, אנחנו באים לפסיכיאטר, ושוב, גם הטיפול של פסיכיאטר שנותן לפעמים כדור, לפעמים זה מצבי חירום ואין ברירה. כן, אבל ברור. הטיפול שלך הוא הליווי, התקופת זמן, כן, זה יתרון. נכון. בעצם היתרון שלך... זה לא שבאים אליי ונותנת פורמולה ויאללה ביי סו ולכו, זה תהליך, זה תהליך. ואיך התהליך הזה בא לידי ביטוי אחרי האבחון הראשוני? אז אני בעצם מתאימה את הטיפול, הטיפול מגיע למטופל הביתה, ואז אני בעצם צמודה בוואטסאפ, אני מציקה, אני מתעניינת, גם תזונה אגב, ואם זה עניין של פעילות גופנית, ואם זה עניין של כל מיני תרגילים מנטליים אני קוראת לזה, כאילו ככה כדי לאמן את המוח נקרא לזה, ואם זה נשימות, אם אני היום מפחד מטיסה, שתהיה עוד חודשיים, התחלתי איתך תהליך בזמן, ואני יודע שלא נתת לי את הכדור שעכשיו רגע לפני שאני עולה על המטוס אני לוקח אותו, ואחר כך יש לי רישום שלו, ואני לא יודע איך אני אגיב, ומה יקרה לי. אני יודע שיש מישהו שמלווה אותי בתהליך, ורגישה איתי, אני משער שרגע לפני הטיסה עוד תדברי איתי, אולי תתני לי איזה... זה מחזק, זה טיפול אחר. זה טיפול אחר, זה נותן לך ביטחון, גם אגב, אתה אומר טיסות. אני שמעתי על מקרה שיש אחת הדיילות סיפרה לי, כי אני גם יש לי קושי בטיסות, אז כשאני בחרדה, אני צריכה לדבר. אז אני מדברת, ואתה יודע. ואז הדיילת שיתפה אותי, שסיפרתי לה מה אני עושה, וככה התעניינה, והיה זה בחור, אגבר גבר וזה, והוא לפני הטיסות לוקח כדורי שינה מאוד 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 חזקים, עוד לפני שהוא עולה למטוס, כי הוא לא מסוגל לחוות את ההמראה ואת כל זה. והוא לקח את הכדור, והיה לו דילי של 8 שעות בטיסה. והבן אדם יושב בטרמינל, מחוק, גמור, כאילו ברמה שהוא כמעט פספס את הטיסה שלו, את הטיסת המשך שלו, כאילו. לא טיסת המשך, הוא כמעט פספס את העלייה למטוס, כאילו. ואתה אומר, בונה, זה מטורף, כאילו, תחשוב, כאילו, איזה קשה זה. לנהל אותו. כן. כמו שהוא ינהל את החרדה. אז בדיוק, וכשאנחנו עושים תהליך, אנחנו לומדים לנהל את החרדה, היא לא תנהל אותנו. כי כשאנחנו נותנים לחרדה לנהל אותנו, היא משתלטת על הכל. היא יכולה עוד לצוץ מדי פעם ולבוא לעשות לך ככה, מה קורה, אבל אתה נותן לה סתירה, ויפה, זהו, ככה. דיברנו על כל מיני סוגים של חרדות של היום-יום, שמי שרואה את הפודקאסט ויראה וידע, יודע שיש לו פתרון אחר, והוא עובד. אגב, אני ההוכחה לזה, כאילו. ויש גם חרדות, ואני פה רוצה להבדיל בין דיכאון לבין דכדוך. נכון. אנשים מדוכדכים. תשמע, בן אדם שסובל כל היום מחרדות, הוא לא יכול לא להיות מדוכדך, הוא כאילו מבואס, למה זה קורה לי ולמה זה, וזה ממש מוריד, זה מוציא לך את הרוח מהמפרשים, כי אתה רוצה לטפל בזה, אתה לא יודע למי לגשת מה לעשות, אתה לא רוצה פסיכיאטר ובאוטומט, כל המצב רוח שלך, הכל זה מבאס, כן, זה מבאס רצח, זה מבאס. וגם את יודעת איך, את יכולה אפילו להבחן, שבן אדם, אומר לך, אני כל היום בדיכאון, אין לי, ואת אומרת לו, רגע, סטופ שנייה, כן, כן, זה מבאס. וחייבים לדייק את ההבדל, דיכאון לדכדוך. יש הבדל גדול, כן. אז תדייקי לי. דכדוך, לא אכנס פה עכשיו למונחים קליניים וזה, אבל בן אדם שהוא בדיכאון, זה בן אדם שנפגע התפקוד היומיומי שלו, והוא הפסיק לעשות פעולות, לא אגיד בסיסיות, אבל פעולות שהוא היה עושה ביום יום שלו. חוסר חשק לכל דבר. מנגד דכדוך זה בן אדם שסוף היום והוא מבואס, ומדי פעם עולות לו המחשבות, וואי איזה בסה. הוא לא נמנע אמנם מדברים, אבל המחשבה כן הולכת לשם. יש לו חרדות, להימנעות. בדיוק על חרדות, אז הדכדוך הזה אפשר להתגבר עליו. בטח, ברור. הרי ברגע שיש שקט במוח ושאין את התחושות, אגב, מה שקשה בחרדות זה התחושות הפיזיות, ועד בעקבות זה,
אתה גם מביא לעצמך את החרדה. כי אתה אומר, רגע, מה, נגיד אנשים עם חרדה בריאותית, אז פתאום יש דפיקות לב כזה, פתאום סתם, ואז, רגע, מה יש לי? מה קרה לי? ואז אתה יודע, ואז הוא מביא על עצמו את החרדה, כאילו. מדברת על גברים, מדברת על נשים, כולם. בכלל, מה? היום אפילו ילדים צעירים יש להם חרדות. צריך כמובן לעשות את ההבדל בין פחד לחרדה, כאילו, הרי פחד זה מנגנון הישרדות של הגוף. פחד הוא חלק מאיתנו. השאלה אם נותנים לזה... חרדה של בני נוער, דברי איתי על זה. חרדה חברתית. אתה יודע, אחרי הקורונה ראו הרבה חרדות אצל בני נוער, כל הבידוד הזה, בני נוער כאילו כבר הפסיקו לתקשר אחד עם השני, ואגב, היום תראה בני נוער יושבים, איך הם יושבים? כל אחד ככה, כאילו, כן. כן, בול. אצל בני נוער, אם אתה שואל אותי, זה בעיקר חרדה חברתית ובית ספרית, לימודים, מבחנים, חשיבה על העתיד. ולמה אני אומר בני נוער? כי עכשיו אני אעשה את זה הכי מסחרי שיש, למרות שהפודקאסט הזה אני הכי בורח מהקטע המסחרי שלו. תפני להורים עכשיו ישירות ותגידי להם למה הטיפול בחרדות לבני נוער צריך להיות אצלך. קודם כל, בגלל שהטיפול טבעי הוא מאוד מתאים לבני נוער, הוא משפיע על בני נוער מאוד מאוד מהר. בני נוער שמתחילים טיפול פסיכיאטרי, אני נתקלתי בזה, הם הרבה פעמים צריכים להיות באיזושהי מסגרת של פיקוח, אם זה מסגרת יום, או אם זה אפילו אשפוזים, והתופעות לוואי מאוד קשות, והעתיד שלהם, אני מדברת על העתיד, אני לא מתייגת אף אחד, אני לא אסתכל על בן נוער שלוקח כדור פסיכיאטרי, כאילו וואו. יכול להיות שהוא ירצה ללכת אחר כך. אני אגיד לך אפילו ברמה... וירד לו קאבה. הרי היום נותנים כדורים פסיכיאטריים חופשי, אגב. אני לא אומרת, יש מקרים של באמת מחלות נפש, הרי יש דבר כזה מחלות נפש. יש הבדל בין ילד שיש לו חרדה חברתית, לבין ילד שיש לו מניה דיפרסיה, או סכיזופרניה, או זה, לגמרי. אז את אומרת לאמא שהבן שלך, אם הוא סובל מחרדה חברתית כזו או אחרת, או ממקומות סגורים, לא לרוץ לקחת תרופות פסיכיאטריות, את הפתרון. לגמרי, חד משמעי. אבל חייב שוב לדייק שלא, יש באמת מחלות נפש בבני נוער, ושחייבים לקבל טיפול. אנחנו מדברים פה על חרדה ודכדוך. אנחנו נרשום את הכוכביות האלה. לא, זה חשוב. אני מדבר על חרדה של בני נוער שיכולים לקבל טיפול טבעי. כן, ברור. ועכשיו נדבר על חרדה שלא נעים לדבר, אבל צריך לשים אותה. מה? חרדה מפני המוות של חולים סופניים. האם את מטפלת בדברים כאלו? אני יכולה לתת מעטפת ותמיכה. זה קצת קשה, כי גם אני בתור מטפלת, זה קשה, אבל אני יכולה להגיד לך שהטיפול דווקא פה בחרדת מוות, הטיפול הארומתרפי, לאו דווקא הצמחים, השמנים, הם נותנים ממש מעטפת ונחמה ובליווי כמובן, לא... החולה הסופני באיזשהו מקום יודע לאיפה הדרך מובילה. כן, אבל אף אחד לא רוצה... והמשפחה מחפשת לפעמים את הדרכים הנוספות להקל על התהליך. נכון. ועל ההבנה, ואולי גם על ההשלמה. נכון. ואני יודע שבכל המחלקות האונקולוגיות, בכל בתי החולים, עושים עבודת קודש. ברור, גם בהוספיסים, בטח. עושים עבודת קודש. ברור. אבל לפעמים המלווה, של התהליך, מחפש עוד משהו. כן. לכן מעניין אותי לדעת מה עוד משהו שאת נותנת. הארומתרפיה זה כלי מדהים לתמיכה ולתת איזשהו חיבוק נקרא לזה, שהוא לא פיזי, ותחושה של שקט, של שלווה. מה היית רוצה מהפודקאסט הזה שעשינו היום בנושא חרדה, שהמסר המרכזי שאיתו את יכולה לצאת לפונים, וגם לאנשים שאין להם את החרדה, אבל רוצים לעזור ליקיריהם בכל גיל אז שאנשים ידעו, כי היום אתה יודע שהולכים אגב לרופא משפחה, אז כל רופא משפחה רושם חצי פרלקס. כאילו לא צריך בשביל זה פסיכיאטר. אז לפני, באמת, אם מישהו יש לו קושי, הרי הכי קל לקחת כדור. הבעיה אחרי זה בכדורים האלה שצריך להפסיק בהדרגה, אי אפשר לרדת במכה, והרבה צמחים גם מתנגשים עם הצמחים, אז אחרי זה קצת יותר קשה לי לתת מענה. אבל תמיד אפשר לגשת לרופא. אבל תקשו אליי קודם, כי באמת,
הפתרון הוא שלם, והוא תומך, והוא עוזר, וללא תופעות לוואי, וללא תיוג, ובליווי צמוד, ובתחושה הכי מדהימה שיש, באמת, כאילו, באמת. תזכירי לי איפה הקליניקה יושבת? באחי אילת, איך מעגל הריפוי? מעגל הריפוי והבריאות, אחי אילת. 62, קריית חיים, חיפה. יאללה, אתה בא? אנחנו פרטים פה למטה, נכון? כן, אתה בא? כרגיל היה כיף לדבר איתך, ואני מחכה כבר לפודקאסט הבא שלנו. גם אני מחכה שבוע הבא. ואני שמח שאת החרדה ממיקרופון אני פתר. כן, אלוף. רק אצל יובי.